כבוד הרב, צופים יקרים, רצינו לשאול, אם הבורא הוא דבר שלם, למה הוא לא ברא אותנו, הוא עשה אותנו שלמים, אוהבים, מאושרים? למה צריך את כל הבלגן הזה, את כל החומר הזה שכל כך מקשה עלינו, מפריד אותנו, שיעשה אותנו שלמים? נשמח אם הרב יאיר את עינינו. אני ממש לא מבין את כל האנשים האלה שרוצים לנהל גם את הקדוש ברוך הוא. אתה רוצה לנהל את הבורא, אתה את עצמך לא יכול לנהל. אתה אומר, למה הבורא עשה כך ולא אחרת? אבל באופן פילוסופי אפשר אולי קצת להתייחס לזה. צריך לומר שהבורא כל כך אוהב אותנו, שנתן לנו את האפשרות להגיע לאהבה מצד עצמנו. אם היה נותן לנו את הכל, היינו מרגישים מושפלים. אני אתן לך דוגמה. כמה אתה מסוגל לאהוב את זה שנתן לך לנשום, או זה שעשה לך מיטוכונדריה בתא, שבמיטוכונדריה זה חלק בתוך התא, ששם נעשית בעירה, פחות או יותר. האם אכפת לך בכלל מהמיטוכונדריה הזאת? ואם היית יודע עליה, אתה יודע שאתה נושם, אתה יודע שאתה עומד על כדור הארץ, תראה, הוא עשה את זה שלם, אתה לא מתרגש מזה. אבל אתה מתרגש אם הרווחת עוד 2,000 שקל היום, או הרווחת פחות 2,000 שקל. למה? כי אתה עשית את זה. אנחנו רואים שהשותפות שלנו בעשייה, אפילו אם היא יותר קטנה, יותר מרגשת אותנו, ונותנת לנו אושר יותר גדול, מאשר אם היה לנו דבר גדול מאוד, אבל אנחנו לא שותפים אליו. כל המערכת הביולוגית שלנו, כל מערכת הכוכבים, יש דבר עצום מזה. נתן לנו את זה הבורא. אבל ההתרגשות, וזה צריך לזכור טוב, במה שאנחנו שותפים. אז הנה נתן לך הבורא להיות שותף, לברוא את עצמך, לעשות את עצמך שותף לבורא. וגם על זה מתלוננים. אז נעזוב רגע את התלונה ונבין. אם כך כדאי לנו לעשות את התנועה הזאת, כי אהבה חלוטה אין אהבה. אומר בעל הסולם, במאמר הסחירה בפרי חכם א', ובעמוד למד באגרות קודש של בעל הסולם, אומר שאהבה חלוטה אינה אהבה. אהבה חלוטה הכוונה אהבה מוחלטת. כשצד אחד מראה את כל אהבתו לצד השני, ולצד השני אין מקום לפעול את אהבתו, אז הוא הופך להיות שונא לאוהב. הוא הופך להיות רק מנצל אותו. תחשבו על ילדים קטנים שמקבלים הכל מההורים שלהם. אם ההורה לא נותן לו להתאמץ לילד הקטן, ומראה לו שהוא צריך אותו, שהוא צריך להיות שותף, אז הילד לא אוהב את הוריו. והוא גוער בהם אם הם לא נותנים לו. אותו דבר בינינו לבין הבורא. הבורא נותן לנו אפשרות לאהוב אותו, כי מתוך קשר של אהבה, הנתינה שלו אלינו תהיה נתינה אפשרית. אבל אם היא לא תהיה מתוך קשר של אהבה, אז הנתינה תהיה נתינה נפסדת. ואז ממילא נבוא ונשאל אותו מחדש. לא יכולת לעשות אותנו גם שותפים? אנחנו חייבים להיות כאלה עניים ומסכנים שהכל תיתן לנו, אנחנו מרגישים ביזיון. לזה בא הבורא מראש ועשה אותנו עם אפשרות להיות שותפים. למה כל כך קשה? למה לא יכול לתת עבודה קלה? כי אי אפשר לזייף. היינו יודעים שזה עבודה קלה. תחשוב מה הוא נותן לך תמורה, הוא נותן לך אהבת נצח, זה הבטחה. אור אין סוף. לא כדאי לעבוד. כדאי לעבוד כדי להגיע לאהבה. לכן העבודה שלנו היא לא כדי לקבל את האור. העבודה שלנו היא כדי להגיע לאהבה, ואת זה צריך לזכור טוב. יש הרבה אנשים שרודפים אחרי האור, במקום לרדוף אחרי התיקון של עצמם. מה התיקון? אני רוצה לאהוב את הבורא. איך אוהבים? ההתחלה של פעולת האהבה היא, מה הוא רוצה? את זה אני רוצה לעשות. תחשבו על מי שאתם אוהבים, או מי שאתם רוצים להגביר אליו את האהבה. מה השאלה? מה אני רוצה ממנה? לא. מה אני יכול לעשות בשבילו? מה הוא רוצה? זו השאלה שצריכה להיות כלפי הבורא. לא מה יצא לי מזה. מה יצא לי מזה? זה כמו שאשתך תבוא ותשאל אותך, תגיד, מה יצא לי ממך? כדאי לי להיות איתך? זה לא אהבה, זה מסחר. לא הייתי מאחל לאף זוג לחיות בצורה כזאת. גם לא עם הבורא צריך לחיות כך. אלא צריכים לראות
שהוא נתן לנו אפשרות לאהוב אותו, וזה דבר עצום וגדול, וזה דרך השלמות. לתת לצד השני מקום לאהבה. לכן אנחנו מבינים בכך עוד יותר שהבורא שלם, בכך שהוא נתן לנו מקום לאהוב אותו.